השיער שעל הראש שלכם אומר עליכם, מבחינה רפואית כמובן, אני לא מתכוון מה אומר עליכם מבחינת תחושות, הרגשות ורגשות. בדיקה חדשה ומדעית תוכל ללמד אותנו יותר על הגוף שלנו ועל המחלות העתידיות לבוא. אז בוקר טוב לדוקטור נאוה בויום. בויום. הצלחתי להגיד. הצלחת. זה very רומניש שם בויום. זה רומניש, כן. יפה. זה קרודיש עם רומניש ביחד. אז את רוצה לתלוש לי שערה מהראש כדי להגיד מה זה אומר עליי? הבאתי גם את המבחנה וגם את המספריים ואנחנו הולכים לעשות לך בדיקה. עכשיו תקשיבי, בעדינות, כי שערה שנתלשת הרי לא תוחזר. זה נתלש נכון? הנה, יש לנו כאן פלסטיקאי, הוא יכול לעשות הכל, כל הקוסמויות עלי אדמות. טוב, ותגידי, מה זה אומר? לדעתי, תקשיבו, שם מישהו העביר את המסגן פה לחימום, אני יושב מתחת לתעלה, זו בדיחה נורא נחמדה, אבל יוצא חימום. אז לפני שאני עולה באש, הנה, יש לך כבר כאן מצב פתולוגי כאילו זמני, שאני מרגיש חם כשיש פה מיזוג וכולנו מרגישים קר, זה אפשר לבדוק באמצעות בדיקת שיער. אז בואי תתלשי לי ותגידי מה הבדיקת שיער הזאת אמורה להגיד. אז אנחנו קודם כל נתלוש לך. מה מגלים בזכות? קודם כל זו בדיקה מדעית, כדאי להבין, זו בדיקה מדעית לכל דבר, זו לא בדיקה שקשורה לעולם של הנטורופתיה בלבד. זו בדיקה מדעית שנותנת לך רמות מידע לאנשים בריאים שרוצים לשפר את הבריאות שלהם, או לאנשים חולים במחלות כרוניות שרוצים לדעת עוד סיבה נוספת, או לעשות פריצת דרך במתן הפתרון הרפואי שלהם. אוקיי? היא בודקת רמות מינרלים, יסודות קורט, מתכות כבדות, היא נותנת למעשה את הסיבה האמיתית לחולי, או אנשים בריאים כמונו שרוצים לשפר את הבריאות שלנו. הנה דוב דיבר על הזדקנות העור. אם אני רוצה לדעת עד כמה אני יכולה להיות יותר יפה, עד כמה אני יכולה להיות יותר בריאה, אנשים שעומדים כל הזמן בהייטק והם ללא שמש, ללא אוויר בריא, ללא אוויר צח, יכולים לשפר את זה בעזרת הבדיקת שיער. אז זה מיועד למי? למי שעבדו באזורים כאלה שיש בהם מתכות? גם לאנשים חולים שרוצים לקבל חוות דעת מקצועית נוספת מעבר לבדיקות דם ולבדיקות שתן, וגם לאנשים חולים במחלות כרוניות כמו כאבי ראש, מיגרנות, פיברומיאלגיה, אטופיק דרמטיטיס, בעיות עור למיניהם, לשפר, היא משמשת כרפואה מונעת, לשפר את העור, על מנת איך אני יכולה לדעת איזה ויטמינים ומינרלים נספגים לי באמת. שחסרים. הרי כל הקהל מגיל 45-50 לוקח היום סידן. עד כמה אנחנו יודעים שהסידן הזה נספג לנו בגוף? הבדיקת שיער למעשה נותנת את רמת הספיגה ברמת התא. אוקיי? אם אני רוצה לדעת עד כמה התזונה שלי מתאימה לי, רוב התזונה שלנו היום רוויה רעלים. האוויר שאנחנו באמת מה מרעיל אותנו? מרעיל אותנו. אנשים שהם חיים במקומות שהם על כביש ראשי, טכנאי שיניים, הכספית, אמלגם, הצעצועים שאנחנו קונים מסין, הליפסטיק... רוב הצעצועים אנחנו קונים מסין. אז כדאי להשקיע קצת יותר. מה? הכל מסין. לא כל הצעצועים בסין. לא כל הצעצועים בסין. למשל, יש במרפאת תינוק שיש לו איזשהו מנצ'ס, הוא מכניס את התקע של החשמל לתוך השקע, ואחר כך הוא נהנה למה השחררנו עכשיו דווקא את הצעצועים מסין? הצעצועים מסין עשויים מחומרים פחות טובים? אני נותנת דוגמה, לא. הם עשויים מחומרים יותר פשוטים ומעלים מתכות רעילות. הבנתי. אוקיי? אז מתכות רעילות הן קשורות כמעט לכל המחלות או לכל הסינדרומים שקיימים. אם חס וחלילה אני חושד במישהו שהוא... נגיד נער שלוקח סמים. זו הבדיקה שלנו השנייה, אנחנו לא נעשה לך היום את הבדיקת סמים. למה תעשי? בשמחה, אז אנחנו עושים לך גם בריאות וגם סמים. עשי מה שאת רוצה. זו בדיקה נוספת שאנחנו עושים חוץ מהבדיקת בריאות שמראה 7 סוגי סמים, אקסטזי, מריחואנה, you name it, כל הנבחרת של הסמים. את לא עושה לי שום דבר, אני קרח. לא, אני אעשה לך רק את הבריאות. טוב, אז את תעשי לי, את תקחי לי עכשיו ואת תעשי לי את זה לפעם הבאה. תודה רבה לך, דוקטור נאוה בויום. תודה רבה. הנה כבר תולשים לי. בינתיים אני אגיד לכם שבסוף השבוע, בעדינות. לא, אני כבר אעשה לך פרזורה. לדוד המלך היו פחות טלטלים חשובים ממני. סוף השבוע, הנה כמה היא לקחה. סוף השבוע כבר בפתח. כבר לפי השיער, כבר לפי השיער, דודו